אוקיי, אז אנחנו מתחילים, צבי. אז בפודקאסט של היום יש לי את העונג לארח את צבי טלית, חלוץ בתחום האינטרנט עם למעלה מ-25 שנות ניסיון בתעשייה הדיגיטלית. צבי התחיל את המסע הטכנולוגי שלו כבר ב-1983, שקיבל את המחשב הראשון שלו בגיל 8, ומאז הטכנולוגיה היא חלק בלתי נפרד מהחיים שלו. מאז 1998 צבי צבר ניסיון עשיר במגוון תפקידים, כולל פיתוח אתרים, עיתונאות טכנולוגית, עיצוב, יזמות ומומחיות בוורדפרייס. הוא היה בין החלוצים של הבלוגים בישראל עם הצביץ השואג שזכה להמון הכרה. כיום צבי מתמקד בעסק שלו AI for Biz, אתרים חכמים לעסקים חכמים. בשיחה שלנו היום הוא יחלוק איתנו את התובנות שלו מעולם הטכנולוגיה והאינטרנט, והקטע החדש של צבי שזה בינה מלאכותית, ובעצם נלמד קצת מצבי, גם קצת על בינה מלאכותית וגם בעצם איך אפשר לשפר את העסק שלנו באמצעות בינה מלאכותית. אז שלום צבי, אני מקווה שאמרתי את הכל. נראה לי שכן, אני נבוך לשמוע בשבחיי. אז קודם כל תודה שהזמנת אותי. כיף גדול, ואני ממש מבסוט יצא לי להכיר את הפרויקט פה, וזה מקסים לגמרי. איפה תרצי שנתחיל? אמרו לי שכאילו להתחיל בהכי חזק. יש שאלות. אז אני גם חייבת לציין שכשאמרו לי בינה מלאכותית ישר חשבתי עליך, כאילו אם יש כשאני חושבת על המילה בינה מלאכותית זה ישר צבי. אז לפני שכזה תסביר לנו גם קצת על העסק שלך ובאמת תיתן טיפים לבעלי עסקים, אני כן אשמח לשמוע קצת על ההשפעה של בינה מלאכותית, איך אתה רואה את ההשפעה שלה בעשור הקרוב בחיים שלנו, איך היא כבר משנה היום את החיים שלנו ואת עולם התעסוקה. בגדול, אנחנו רק בהתחלה. זה אומנם ענף שתיאורטית היה כבר קיים כמה עשרות שנים, אבל נניח כמשהו שממש קורה, אז אפשר לומר שבעשור האחרון דברים קרו, גם באקדמיה, גם בתעשייה, נניח מאחורי הקלעים, לא קראו לזה כל כך AI, אלא קראו לזה Machine Learning, וכל מיני דברים שבעצם המכונה למדה. ולצורך העניין, להבין מה קורה בעשור או בעשורים הקרובים, קשה. מהסיבה הפשוטה שוואלה, אנחנו בחיתולים, קצה הקרחון, כל הסופרלטיבים האלה, אנחנו כן יודעים שיש בעצם שני דברים גדולים שקורים, שאחד מהם זה הבינה המלאכותית, שתכלס, הרבה מאוד ממה שאנחנו שומעים כרגע זה הייפ. זה הייפ שהמטרה שלו להביא כסף למניות הטכנולוגיות הספציפיות האלה, ואנשים שעובדים בזה בעשור האחרון, כזה, הדברים שמגיעים לקהל זה דברים שעבדנו עליהם לפני 6-7 שנים. אחלה. That being said, לקהל זה מתחיל להגיע, וזה מתחיל לשנות דברים מאוד מאוד, ולהגיד שאנחנו יודעים לאיזה כיוון זה הולך, זה עוד קטן מאוד, מהסיבה הפשוטה ששימו את הנושא של בינה מלאכותית, תביאו את זה שמתחיל לרקום אור וגידים כל הנושא של מחשוב קוונטי, אז לשים את זה ביחד זה להבין שאנחנו ממש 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 בהתחלה. יש איש מאוד מאוד מעניין שאני אוהב להקשיב לו, ששמו מו גאודט, הוא חוקר מצרי, הוא היה ראש מחלקת, הוא עמד בראש גוגל אקס לאבס כמה שנים, והוא יש לו ספר, יש לו כמה ספרים, אבל בספר של סקרי סמארט הוא מתייחס לזה שבעוד 50 שנה שני אנשים ישבו ליד המדורה ביער. השאלה היא אם הם ידברו אחורה על האוטופיה שנבנתה, שאפשרה להם לשבת ביער בפנן שלהם, או דיסטופיה שהם שם בורחים מהמכונות. אני לא יודע להגיד עדיין. האחריות שלנו בעצם בשנים הקרובות, גם בתור אנשי מקצוע, גם באקדמיה, גם בעסקים, מאוד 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 בנושא של רגולציה וממשלות, זה ללמד את הדבר הזה, כי זה כמו לצורך העניין טודלר או ילד בחטיבת ביניים, הוא סופג,
אנחנו עכשיו על תקן ההורים שלו, מלמדים אותו, אנחנו צריכים ללמד אותו כמו בן אדם. מה שקורה כעת ברשתות החברתיות, הכיתוב וזה, זה לא משהו בתור לימודים, וזה בגדול בינה מלאכותית. כל מה שאני חושב שצריך לשים לב אליו זה איך להשתמש בדבר הזה. בתור אנשי עסקים, מן הסתם, לדעת שזה כלי, וזה כלי זהו, מצוין אם יש בו. זה באמת נושא מאוד מאוד גדול, אז כן הייתי שמחה שאולי נתמקד בעולם העסקים, כי אני יודעת שזה המומחיות שלך בשנים האחרונות. בעצם איך אפשר להשתמש בבינה המלאכותית, כמובן שבהיבט החיובי שלה, כן, עם כל המנגנונים שציינת, איך אפשר להשתמש בה בעסק כדי להתייעל ולשפר את העסק. אוקיי, אז בגדול, להכיר בזה שמדובר בסט כלים חדש, סט כלים שהוא בהתפתחות. הרבה מאוד מהשנה האחרונה, נניח היום, מה שאני למשל עובד עם כמה כלים, כל הזמן בוחן לכל תחום מה אני משתמש. אני היום למשל מאוד מאוד אוהב להשתמש לכמה שימושים שהם, נניח בעברית, אני משתמש בקלוד, כי הוא עושה עבודה טובה. אבל לצורך העניין, ככל שהכלים יותר מתקדמים, הם מייצרים פחות טעויות. ולמה אני אומר את זה? כי זה כלים שהם בחיתולים יחסית, אנחנו עוד לא יכולים לתת אמון מלא בדבר הזה, ושלום AI תעשה את העבודה שלי במקומי, זה לא קורה באמת. רגע, אבל רק למי שלא מכיר, קלוד זה בעצם הצ'טבוט של גוגל? לא, של חברת אנתרופיק. אנחנו נראה בשנים הקרובות, זה כבר בעצם קורה, יש את ChatGPT שזה OpenAI, שזה לצורך העניין, מייקרוסופט קנתה שם, לא זוכר אם זה 49 או 51%, ששמה שם הרבה מיליארדים מההתחלה, ו-ChatGPT די גנב את הבכורה לצורך העניין. יש שם, ג'מיני? יש את ג'ימיני של גוגל, יש את קלוד של חברת אנתרופיק, ויש עוד כמה עשרות או מאות כלים ייעודיים להרבה דברים נוספים. אני אוהב את הגישה של אנתרופיק, שהם באים באופן מאוד מאוד אחראי לפיתוח של הדבר הזה. אז אני למשל את $20 שלי לשימוש פרו, אני מעדיף לתת להם בימינו. עכשיו, לצורך העניין, מה שאני כן יכול להמליץ, זה בעצם כמה טיפים קטנים כאלה, שהם רלוונטיים מאוד תכלס לכל עסק. להתחיל בקטן, להתחיל ממש ממש בקטן, כי אי אפשר לעשות מהפכה, אם זה בעסק או בארגון, זה גם, הכלים עדיין לא מספיק בוגרים, וגם אם אתה עכשיו אומר, יאללה, את כל הכלים אני מחליף בהכל, זה מתכון לאסון עסקי. לא, להתחיל בנניח עכשיו אני הולך על ניהול מלאי או תזמון של פגישות, ואני מתחיל בכלי קטן, לומד את ההשפעה של הדבר הזה. זה דבר אחד. להשקיע בלמידה, זה טיפ מאוד מאוד חשוב שני. אם זה כתחביב, אבל אם זה ניוזלטרים, אם זה למצוא את הנישה שסוג של קודם כל מעניינת לך, או אני למשל עושה מעבר לזה שאני עוקב אחרי הטרנדים ומשתדל לעבוד גם לייצר קצת תוכן בנושא, אני עובד על, זיהיתי איזושהי תוכנית לימודים טובה שנרשמתי אליה, שזה לימודים של שנה, והיא בעצם סוג של מנהל עסקים דרך הפריזמה של בינה מלאכותית, אבל לא חייבים, זה המקצוע שלי, סבבה, אבל גם את בתור בעלת עסק, יש לך את העסק שלך בתחום ההרצאות, לשבת ולארגן לעצמך ולהבין איפה אני יכולה לשלב את הדבר הזה. אם אתה עסק שיש לו הרבה מאוד מלאי, ובגדול נניח שאני עכשיו נכנס לעסק, חלק ממה שאנחנו עושים זה
בעצם הטמעה של תהליכים וחשיבה וכלים של בינה מלאכותית לתוך עסקים, לתוך ארגונים. ואחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים לעשות זה לשבת ולהבין איפה יש חיכוך, פריקשן על משהו אחד שהוא הגיהנום הפרטי של בעל העסק או הבן אדם בארגון. אצלי למשל הצעות מחיר ממש גדולות של פרויקטים מורכבים, יכלו לקחת 8, 10, אפילו 15 שעות של לשבת, וזה אומר ש3 ימי עסקים מושבתים. אני הגעתי למצב שבו ללכת על הצעת מחיר כזו, אני יכול תוך 30-40 דקות, בעזרת כל מיני סטים של בחינות שאני עושה עכשיו דרך כלים של בינה מלאכותית, תוך 30-40 דקות לדעת אם אני בכלל הולך על פרויקט כזה או לא. וזה חוסך לי המון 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 המון. אז איך ניסיתי להגיע... אפשר לעשות את זה, נגיד עכשיו ספציפית בדוגמה שהבאת, מה בעצם, מה הפעולות שאתה עושה? אתה נכנס לצ'אטבוט, אני נכנס לצ'אטבוט, את כל המסמכי אפיון ואת כל הבוג'רס שהלך באימייל בין הלקוח שמבקש את הפיתוח לבין בנק הידע שלי, שאני מראש מגדיר סטים של איזה ידע קיים אצלי, ואיזה ידע אני צריך להביא ממתכנתים אחרים או אנשי מקצוע אחרים שאני מביא לפרויקטים, וזה עוזר לי ממש, קודם כל להבין אם אני מעוניין להיכנס לדבר הזה. היה איזשהו פרויקט, נניח איזשהו גוף ממשלתי, שפשוט הבנתי שוואלה, כל הדרישות האבטחה היו לא קשורות למציאות, ואני לא רוצה, עזבו אותי. זה למשל הפרויקט ההוא זה הפרויקט הראשון שאני הבנתי שוואלה, לא תודה, וזה פרויקט שממש פחות משעה יכולתי להבין, אחרי שהזנתי את כל האימיילים, היו שם חלופה של איזה 40-50 מיילים, תשובות מכמה גורמים, עם המפתח שאני רציתי להיעזר בו רק לקטע של ההבטחה וזה, והבנתי, וואלה, שחרר. אז זה מאוד מאוד עזר לי. אני באתי עם דוגמה כזו לחבר שיש לו סוכנות ביטוח, ואמרתי לו, תשמע, הצעות מחיר, כמה זמן לוקח לך לתת הצעת מחיר לבן אדם שעכשיו דורש פוליסה, ואני חשבתי מראש, זה בטח סיוט, לוקח לו 3 שעות, וכזה, 7-10 דקות, וכזה, מה? אוקיי, אבל ישבנו והבנו הלאה, שהוא לקראת נסיעה לחו"ל, פעם ראשונה מזה איזה כמה שנים, והוא בלחץ אטומי שיש כמה לקוחות, שהוא יודע שהם בעמדה שצריך ככה להיות מאוד מאוד על הדופק איתם, והוא חשב שזה יכול להיות ברגע לא מתאים בחופשה שלו. אז פשוט ישבנו, מיפינו לא רק אצל הלקוחות האלה, פשוט עשינו בנק של שאלות ותשובות מראש, וגיבוי שיש לו במשרד עם מישהו שיכול, כאילו, קלו כל הקיצים וחייבים, אז כבר יש לו גיבוי מראש, ויש לו גיבוי מראש של בנק של שאלות תשובות, שתכנתנו אותם פשוט לוואטסאפ שלו כתשובות מוכנות, וזה עשה לו שקט בשבוע שהוא היה בחו"ל, והיה צריך את השקט הזה. עכשיו, אלה דוגמאות פיציות, אבל יש דוגמאות שאפשר... מה שאתה אומר, סליחה רגע, אני רק רוצה ככה לסכם את מה שאתה אומר עכשיו, זה בעצם שקודם כל בתור עסק, אז לא להתחיל מהכל, כן? כאילו לנסות להתמקד בתחום מאוד מסוים שבא לי לייעל אותו, לשפר אותו, כן. ולחפש איזושהי חולשה בעסק, כדי שיהיה לי בעצם מוטיבציה גם להבין איך לשפר את האזור הזה, ואתה אומר שזה מאוד משתנה בין עסק לעסק בעצם, כל עסק יש לו את הצרכים שלו, והשימוש בבינה מלאכותית יכול להשתנות. כן. עכשיו, זה יכול להיות החל מדברים קטנים כאלה, ודרך חנויות ריטייל שרוצות דרך המצלמות להבין סידור סחורה, מסע לקוח. יש היום כלים שהם הרבה מעבר לנניח לקלוד וצ'אט GPT,
אלא כלים שהם הרבה יותר מוכוונים לתעשייה. נניח, אני לא זוכר את שם הסטארט-אפ הזה, אבל הוא נקנה לפני כשנתיים על ידי גאפ, ובהתחלה השתמשו בזה בתוך החנויות של גאפ ברחבי העולם. היום הם כבר מציעים את זה בעיקר לא בעיקר, אלא גם כפתרון לרשתות ריטייל נוספות, שאתה דרך מעקב במצלמות וקניות, אתה יכול להבין, לחזות קדימה, אם זה טרנדים, אם זה פשוט סידור יותר נכון של המסע של הלקוח בחנות, ובואי, גם אם אתה מוציא 2, 3, 4% של שיפור, בריטייל זה משמעותי. אנחנו רובנו חושבים במונחים שאנחנו מכירים, אבל רשתות ריטייל עולמיות, בואי, זה ערימות של כסף, זה משמעות של שורת הרווח. וזה בעצם אתגרים שנורא כיף לאתר אותם. אפילו, את יודעת מה, עירייה, מחלקת חינוך, יש הסעות תלמידים. הנה, אנחנו לקראת 1 בספטמבר. אני זוכר ששנה שעברה הסעות תלמידים, זה היה נורא והיום וחודש, ובדיוק התחילה המלחמה אז באמצע גם, זה היה ממש, כאילו, לקח לי בתור הורה, לקבל איזה חודש וחצי את השירות של הסעת התלמידים. וואלה, עם כלים נורא פשוטים היום, אפשר פשוט להוריד המון מהבלגן הזה, ואז גם, אני לא אגיד את שמה במחלקה, ומנהל המחלקה, וההורים שמחכים לפתרון, ולצורך העניין, העירייה שההורים עכשיו מרוצים, דרך תהליכים נורא פשוטים של שיפור, אפילו על הדבר הקטן הזה, אתה יכול להביא לשיפור שהוא קטן, ועוד שיפור קטן, ועוד שיפור קטן, וזה נבנה. וזה אני חושב אחד הדברים להבין, נניח שאתה נכנס לארגון, בין אם זה המנמ"ר, או בין אם זה, עם כל מי שמזהה שיש שם משהו שיכול לעבוד יותר טוב, סבירות גדולה שעם הכלים של הבינה המלאכותית, אפשר יהיה לעשות יותר טוב. הדבר החשוב ביותר, אם דיברנו על זה שלהתחיל בקטן, להשקיע בלימודים, והשלב השלישי של הדבר הזה, זה לא למהר להחליף את בני האדם. פשוט לשלב את ה-AI עם המומחיות האנושית, לצורך העניין, גם אם זה בעסקים קטנים, לצורך העניין, נפגשתי עם מישהי שהיא מדריכת הורים לפני כמה ימים, ולא היה ברור, בכלל נפגשנו על העסק שלי, היא עוזרת לי במשהו, ולא היה לה ברור מה אני עושה עם הבינה המלאכותית הזאת. באמת בכמה דקות ישבתי איתה, ורשמנו כמה מאמרים לקראת שנת הלימודים, ואנחנו הולכים עכשיו לבנות תוכנית אסטרטגיית תוכן לחצי שנה או לשנה הבאה, וזה מהדברים האלה שבן אדם שנניח 2 יועצות כאלה, אחת עם בינה מלאכותית, אחת בלי, אז האחת פשוט יש לה הרבה יותר כוח וללברג' עכשיו להוציא מעצמה יותר. אז זה לאו דווקא להעיף את זה לא יחליף אותנו. דוגמה טובה לזה, לפני משהו כמו, מורה שלי נתן לי איזושהי דוגמה, שכמה חברות שפשוט פיתרו לחלוטין את כל אנשי התוכן שלהם, והחליפו את הכל בבינה מלאכותית, אז ה-SEO שלהם פשוט התרסק. אז לא למהר להחליף בני אדם, אבל כן לדעת ללמוד את הכלים האלה ולהשתמש בהם, זה כלי לכל עניין ודבר, וכרגע זו הדרך להסתכל על זה כמו שאני רואה את זה. ציינת קצת, מעניין מאוד, וציינת קצת על העסק שלך.
אז באמת אני אשמח לשמוע קצת יותר במה ההתמקדות שלך בעסק, איפה אתה מביא את הבינה מלאכותית בעסק שלך. אמ, דבר ראשון, בעסק שלי זה עסק אני בנושא של בניית אתרים כבר המון שנים, מ-97, כסוכנות לנושא של בינה מלאכותית, זה צעיר, חצי שנה, שנה, אז כמו כל הענף הזה, גם אני בתור סוכנות דיגיטלית מתייחס אל עצמי כאל עסק חדש בחיתולים בתחום שהוא חדש. דוגמאות שנתתי לך פה, אבל גם בנושא של יצירת תכנים, גם בנושא של לעשות לעצמי תוכנית עסקית. וואלה, תוכנית עסקית לאיזשהו סטארט-אפ שהרמנו, היה צריך לעשות איזשהו הגשה לקרן, ווואלה, ישבתי עם עוד חבר, ומשהו שהיה לוקח לנו כמה חודשים, לא כמה חודשים, אבל נניח הרעיון היה כבר קיים, אבל בקטע של להספיק להגיע להגשה תוך 48 שעות, הספקנו. אז זה משהו שהוא מגניב לגמרי. עוד דוגמה שאני לאו דווקא יכול להגיד על בשרי, אבל ממורה שאני לומד אצלו, גם כן, בקטע של תוכנית עסקית, שהם עובדים עליה חצי שנה לאיזשהו סטארט-אפ, של 6 אנשים back and forth חצי שנה, והם פשוט השתמשו בקלוד, לצורך העניין, להעלות את כל ה-40 ומשהו עמודים של התכתבויות שלהם, ותוך כלום זמן זה נותן מסמך מפורט של 4 עמודים, של העיקרים של התמצית של התמצית, ושל איפה יש התנגשויות בין העמדה של יזם 1, יזם 2, יזם 3, כאילו איפה זה עובד טוב, איפה הצעות לייעול למצוא אולי התממשקות ביניהם, בואי, זה מטורף. מדהים. אז זה מסוג הדברים שאנחנו עוד לא יודעים, אנחנו כותבים את הספר as we speak, וזה כיף, זה כיף להיות בשלב הזה מה-get go. אני מוצא את זה, אני מאוד מאוד אוהב טכנולוגיה, אני גיק, אפשר לומר גם מגה גיק, ומבחינתי התקופה הזו היא מרגשת, בערך כמו, באמת קצת פחות מרגשת מהתקופה שהאינטרנט רק נכנס לחיינו, כי מה לעשות, אני הרבה יותר מבוגר, אבל מבחינת הפוטנציאל, את יודעת, אני בגיל 8 קיבלתי מחשב ראשון, בגיל 16-17 התחברתי בצורה פיראטית לאינטרנט, יחד עם השכן שלי, קדחנו חור בקיר וגנבנו אינטרנט מלא לציין את שמם, יש לי היום מניות, סגרתי את הפינה הזו, אבל וואלה, וזה היה אז מחתרתי וזה היה מגניב, והיום יש תחושה, אוקיי, זה לא מחתרתי, הקורפרט כבר בלעו הכל, אבל זה כן יש פה איזשהו פוטנציאל של גדילה שהוא לא מובן והוא מרגש בהיבט הזה, והוא גם נושא איתו הרבה מאוד אחריות. ממש ממש מעניין. אז אני חושב ככה. אז מעניין אותי עכשיו, אני כבעלת עסק שרק מתחילה את הדרך, כן לגמרי לקחתי את הטיפים שלך שלחשוב באמת על החולשות של העסק ומשם לפתח, לבנות איזושהי תוכנית שכוללת בתוכה בינה מלאכותית, אבל יש לך איזה best practice של דברים שהם חובה, לא משנה מה, חובה להשתמש בבינה מלאכותית ולא לעשות את זה בצורה המסורתית אולי? best practice. איזה דברים נגיד היום אתה אוטומטית נכנס כבר לקלוד ועושה את זה? הכל. ברמה של, את יודעת מה, אני קיבלתי מהרופאה לפני כמה חודשים לעשות בדיקות דם כזה בשגרה, וקניתי מכשיר, ולפני כמה חודשים בייס אותי לכתוב בנייר הזה שמכבי מנפיקה. חודש שעבר, אמרתי, טוב, אני עושה את זה, קבעתי לי כל מיני בדיקות, ואת הדבר הזה פשוט התחלתי לצלם את המסך של ה-blood pressure,
והזנתי את זה לקלוד לתוך טבלה שהתחילה לבנות את עצמה, ופתאום אני כזה, רגע, ואיך זה מסתנכרן לי לאיכות השינה, וכאילו, להאם אני מתרגל נשימות ומדיטציה ולא, ופתאום קיבלתי כזה בנייה של דאטאבייס רפואי על עצמי, כזה שוואלה, אז אפילו הדבר הזה, ואת יודעת, הדבר הכי מצחיק, אני מגיע לרופאה, מראה לה את הנתונים, הדפסתי את זה יפה, וזה היה מודפס על 2 עמודים. אחד, הנתונים הסיסטולי, דיאסטולי, כל השטויות האלה, ובצד השני, כל הנתונים המאוד ביזאריים שאני בדקתי. ואני מגיש לה את זה, והיא אומרת, אוקיי, מה זה? אוקיי, עם איזה כלי בינה מלאכותית עשית את זה? אני אומר לה קלוד, והיא כזה, קלוד כפרה עליו, בעלי חושב שהוא המאהב החדש שלי. אז כן, גם בעולם הרפואי אנחנו הולכים לראות הרבה מאוד שימוש של הנושא הזה, וזה גם תחום שאפשר לדבר עליו שעות. בעצם, כאילו, העסק אצלי, אני גם כן צעדים קטנים של ההתחלה של להבין את זה. אבל אנחנו יכולים לראות את הדבר הזה בחידושים שיהיו בתחומים כמו חקלאות, אם זה יכול לסייע בניטור של גידולים וחיזוי מזג אוויר, כל מיני נושאים של ייעול השקיה, בכלל כל הנושא של פיתוחים של זנים חקלאיים, כל הנושא של גנום, ברפואה, בחינוך, בקיימות, כל דבר שאנחנו יכולים לחשוב עליו, אנחנו רק בקצה הקרחון, כי בעצם זה עכשיו אנחנו יכולים לקחת את ערימות הידע שיש למין האנושי, ולהתחיל כזה לעשות כמו לנער את my friend, את החוות נמלים ולראות איך זה נבנה מחדש, אבל בסקייל הרבה יותר גדול. וזו תקופה מעניינת. כמובן, יש גם את הסיכונים, שזה פחות הנושא לטעמי, זה פחות הנושא של בינה מלאכותית שתחליט שהדבר שהכי נכון לעולם זה לחסל את האנושות, אלא הרבה יותר בעייתים זה ממשלות ואנשים גרידים, שכאילו בואו נבין איך לנצל את זה לטובתנו, ופה בסדר, כאילו אפשר רק לקוות לטוב. מעניין, ממש מעניין לאן הכיוונים של הבינה מלאכותית, לאן זה עוד יתקדם, ואני גם כמוך מאוד מאוד מקווה שככה לא נאבד את האנושיות שלנו, ושהטכנולוגיה תהיה משהו שמעצים אותנו ולא מחליף אותנו לגמרי. אז ככה אנחנו ממש לקראת סיכום הפודקאסט, היה סופר מעניין והרגשתי שעל כל נושא אני יכולה פשוט לדבר איתך שעות על גבי שעות. כמובן, כיף לדבר איתך. זה טירוף. אם אני עושה נגיד ריקאפ של מה שדיברנו עד עכשיו, אז בעצם אתה ממליץ לבחור תחום מסוים בעסק, ולהתחיל איתו לשלב את הבינה מלאכותית בעדינות, לא להחליף עובדים חלילה, או לא לעשות את הטעות של ממש להחליף בני אדם. לא על ההתחלה ולא את כולם. וגם הנושא של בעצם, ממה שהבנתי ככה, השימוש בצ'טבוטים זה משהו שהוא הרבה יותר תחוף ממה שאני מבינה, כן? כאילו שווה לי כן להשתמש בצ'טבוטים, ספציפית בטכנולוגיה הזאת, כשאני כותבת מיילים או כל דבר שאני עושה. כל דבר פשוט יכול להפוך להרבה יותר מהיר. כן, אני, כמו שאת משתמשת ברואי חשבון, הייתי ממליץ לך להתייעץ ביועץ לבינה מלאכותית, אבל גם כל הנושא של הלמידה העצמית פה הוא מאוד מאוד חשוב, וכן לנסות עם זה, ולא לשים כאילו יותר מדי, לא לסכן יותר מדי, בטח בשלבים הראשונים, אבל לאט, או אפילו מהר, להבין שוואלה, אפשר לרוץ עם זה, ושהאנשים בעסק ייהנו, גם העובדים, מיותר עצמאות, הרבה יותר, זה מקום הרבה יותר מאפשר. כמובן, צריך לבדוק את הנושא הזה, זה בחיתולים. מהמם, תודה רבה צבי, היה מדהים ומרתק. תודה לך, חנה. מהמם, תודה. יכולה להמשיך לדבר איתך על זה עוד הרבה פרקים, אם ייתנו לנו. אני בעד.